יש קובץ שרת חדש, תיקייה. פותחים אותו, מעבירים לפה. חילצת. דבר ראשון, מחברים את המדפסת, פותחים את התוכנה פירמר פונט חרטה באדמיניסטרטור, חשוב מאוד. update tool. מוצאים את המדפסת הנכונה, לך נדע איפה הנכונה. כנס לתוכנה הרגילה. ויש שני אלה פה, המספרים שלהם פה, נגיד נראה לי שזה זאת השנייה, אני שולח פרינט טייסט. תשאלי אותו אם יצאה המדפסת הנכונה. שלוש שמונה שלוש אפס. הוא שלח לי בשתיים, כן. בנכונה? כן. את רואה שם בתוכנה זה 3830, את מוצאת פה 3830. את רואה אותה? איזה תוכנה פתחת? את הקודמת? זה הקודמת, אבל עם שרת גרסה חדשה. לא, אבל איך בדקת? כן, הקודמת. אני אלך רגע לישנה, אוקיי. בסדר, התוכנה הקודמת, אבל עדכון פשוט, היה עדכון. תראי לי רגע את ההבדל בין החדשה הוסיפו לישנה. שני לחצנים, הוסיפו. זה לא משהו רלוונטי. לא, התכוונתי כאן, אני לא רואה בתיקייה, כאילו? בשם שלה? כן, רואים. לא, בשם שלה. שנייה. ב-313. כן, המספר. אוקיי. כן, זה החדשה, 313202. אוקיי. בסדר. אז מצאנו זה 3830, מגיעים לתוכנה פה, בוחרת 3830, פרוגרם. הפרוגרם, את בוחרת את הקובץ עדכון. זה הקובץ עדכון. בתוך התיקייה HS. אוקיי. טוענים, עושים update. יש אחוזים שרצים פה למטה. אני רואה. פשוט הוא מעדכן את הגרסה של החומרה. כן. אני ממליץ מאוד לעשות את זה בכבל USB ולא דרך הרשת. ניתן דרך הרשת, אבל זה לוקח נצח. אז זה מה שאנחנו עושים עכשיו, זה לוקח נצח כי אנחנו לא. מדברים עליו? אנחנו ב-USB. זה לא נצח. ברשת. זה לא נצח זה 30. לא נצח, זה סבבה. כן. זה סבבה, אתה אומר. כן, בסדר, לא יהיה לי מה להשוות. בסיום העדכון יגיע ל-100%, ידפיס דף קטן, גם החומרה הותקנה בהצלחה. גם יהיה רשום פה, באחוזים. אפשר בינתיים לעבור. אצל אורל לא. עשיתי לשלושה אחרים אבל. אז זה סתם חלקת אותי יותר. הייתי אמור לעשות, אבל נראה לי שלא עשיתי בסוף. בכל מקרה, תוכנה הזאת, אחרי שאתה עושה את זה... אפשר אתה- בזמן גם. אפשר בזמן אפילו. אפשר בזמן. לא, אבל אחרי שאתה עושה את זה, אז אתה לא... הם לא צריכים לא. לעשות אוטוסטארט וזה, לא, פשוט להתעלם לא. מהשארת. כמו שהיה פעם. כמו שהיה ב-MQTT הקודם. מעולה. יאללה, אז אנחנו עכשיו בתוכנה. כן. הנה, הגיע ל-100%, download success, מחכים, update success. use time, להדפיס דף קטן, שזה הודיע, גם במדפסת הודיע. אוקיי, אפשר לסגור את התוכנה הזאת, ולעבור לתוכנה הרגילה שלנו. עושים את ה... אז צריך גם אותה? כן. אוקיי. עושים את ההגדרות הרגילות. מספיק, מעולה, מכוח הקרן השנייה. כן, מעולה. וי-פיי, שים לב, אנחנו צריכים גם את התוכנה הישנות וגם את יש גרסה ישנה, כן. יש גרסה חדשה לתוכנה הישנה. לא, אבל אנחנו צריכים את הישנה. אוקיי, מתחילים להגדיר רגיל, בייסיק, פרמטרים, וי-פיי, יש לך את הווי-פיי? לא, זה בסדר, לא בדקתי שנייה. אוקיי, אפשר גם כבל רשת, זה יעבוד גם בכבל רשת. מה זה אומר? שאפשר גם בכבל, לחבר בכבל, ואז לא צריך הגדרות של וי-פיי. לחבר בכבל מה? את המדפסת? אפשר לחבר אצל הלקוח בכבל, כן. לא, ואם אין לו... אז עדיף וי-פיי, אז צריך להגדיר וי-פיי. חכה שנייה, חכה רגע. רגע, שנייה, בוא נמשיך שנייה. אוקיי. אוקיי, מגיעים ל-MQTT. הכל נשאר אותו דבר, איך קוראים ללקוח עכשיו? רונדו. אבל יש לכם כבר רונדו. זה רונדו, לא אותו רונדו? 2, בסדר. אוקיי. עכשיו, ההבדל היחיד פה בהגדרה זה בעצם האדרס, לאן השרת מפנה. אוקיי. אז זה יהיה, אני עכשיו מעתיק אותו. זה השרת החדש. אוקיי, מעולה. כל השאר, צ. כן, בדיוק, כל השאר צריך להמשיך ברגיל.
נעשה חור לניקו בראש. הוא אומר שיש לו נקודת רשת. אז הוא רוצה להגדיל לנו את הווי-פיי שאני יכול להגדיר? לא, אבל הוא אומר שיש לו נקודת רשת. אוקיי, אז סבבה. למה צריך אז את עושה פה, בוודאי שזה ב-DHCP. עושה לו סט לשניהם שיהיה ב-DHCP, שיקבל IP לבד. אוקיי. אוקיי, עכשיו בגדול, יש לך את ה-QR? כן, יש את הקירות. אוקיי. סייפתי אותו כבר פעם. שלחי לי וואטסאפ, כן. רונדו. אצלי זה ממשיך להקליט, כן? הכל טוב, אצלי רואים את ההמשך. זה הדביק לי משהו אחר רגע. רונדו בלמות. איפה אתה שם את זה עכשיו בזה? תחברי לי לדסק שלי. בוא נשחרר את ניקו, תחברי לי לדסק שלי. רגע שנייה. הסרטון יהיה מסובך, מבולגן עכשיו. כן, לא נורא. מקסימום, נערוך אותו. מה אני סליחה? שלחתי. אני אקריא לך, צבי. 104, 150, 609. שלחת. זה הפוך. זה הגיע לי הפוך. אצלי זה הגיע סביר. אולי במחשב. בטלפון. מעתיק את הכתובת, את רואה אותי, נכון? כן. אוקיי, נכנס פה, מה שאת צריכה, עיצוב רגיל, עיצוב מטבח, בוחרת לבד. למה? אבל אתה דורס לי את חשבוניות בקיוסק? לא, חדש. לא, אל תקרא לה 5, תקרא לה בונים. בונים. מטבח? עיצוב מטבח? אני לא יודעת, מה אתה ממליץ? מה לקוחות? מה הוא צריך? אם הוא צריך מטבח, הוא צריך עם הסכומים. זה שינוי בשנייה, מקסימום שנים. אוקיי, פה זה מקשו בענן. מקשו בענן, הרגיל. מדביקה. סטו. מוכן. העניין הוא שכרגע לא עובדים העותקים, הוא אמר שהוא יסדר את זה, אז פשוט מוסיפה עוד מדפסת פשוט, ואז יהיה לך אותי. בסדר, אין בעיה. סטו.